בוי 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 לבבי שמחה זה לא הנושא, מה שבעצם שם קרה על הבמה, מורדכי הופיע, נתן הופעה מטורפת, היה הרקדה והיה שקטים, במהלך כל הזמן הזה של ההופעה, גם מייקל, גם אני, גם המאבטחים הכריזו שוב ושוב, לא לעשן, לא לעשן, לא לעשן, שתבין שאתה נכנס לאולם ויש ענן, ענן, ענן של סיגריות ועישון, דבר שמחניק. עכשיו, מורדכי ספציפי, אני יודע שהדבר הזה מאוד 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 מפריע לו. יש אנשים שממש ממש ממש רגישים לעישון וזה מחניק אותם. אתה יודע מה, אני ממש אדמה לך את זה לסיפור שקרה, הופענו באיזשהו מקום, ומישהו מטיף גז מזמיע על איזשהו מישהו שהתפרע שם. אנחנו כל ההרכב פשוט נחנקנו, ופשוט אי אפשר לנגן, אתה חייב לרדת, אתה נחנק. למורדכי זה כמו גז מדמיע, פשוט מחניק אותו ולא יכול לדבר. אז תראה, אם אנחנו מדברים על 17 בתמוז וקירוב ולדון לקו זכות והכל, אנחנו חייבים, חייבים לדון אותו לקו זכות. הוא היה במצב, אני ראיתי, הוא פשוט השתעל על הבמה ברמה, אין, פשוט אי אפשר להמשיך. הוא ירד, רגע, הוא ירד מהבמה, הפסיק את ההופעה, ירד מהממה, וזה אחרי שהוא נתן את ההופעה, והוא הודיע שהוא לא חוזר עד שלא מפסיקים לישן, נכון? הוא לא הודיע שהוא לא חוזר, הוא לא הודיע שהוא ירד. לא, מה שקרה זה, הפסיקו לישן, בעקבות כל ההודעות ששוב שוב הכריזו שם, ואז הגיע איזשהו מישהו ופתח סיגריה לפני הבמה. זה אני רואה כאילו, בכוונה, מה העניין? אתה יודע, הפסיקו כבר. ומורדכי, אתה יודע, קרס על זה. אתה יודע, הזמינו אותו לתת הופעה. הופעה פרטית באיזה אירוע, זה היה בר מצווה או משהו? מה זה היה שם בדיוק? זה היה בת מצווה, ואגב, אם אנחנו כבר... אבל איפה בעל השמחה בסיפור? למה בעל השמחה לא מגיע למיקרופון ומודיע לחבר להפסיק לשן? בעל השמחה לגמרי, בעל השמחה אליהו רימר המותק שהודיע... מי? איך קוראים לו? איך קוראים לו? אליהו רימר, אליהו רימר. בן אדם מדהים, משפחה מדהימה. הוא הכריז, הוא שוב ושוב, הוא שלח חברים. אז הוא מצוין, אז הוא הכריז, אז למה הבחור הזה לא הפסיק לעשן בעצם? איפה זה עמד? אז הגיע איזה בחור אחד שאולי ניסה להיות חכם או משהו כזה ופתח סיגריה. ואגב, אותו בחור, אני ראיתי ברגע שמורדכי ירד מהבמה, הבחור הזה הרגיש מאוד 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 לא נעים וחיבה את הסיגריה, אבל לזה מורדכי לא הספיק לראות. אחרי זה הוא ניגש והתנצל למורדכי והתנצל בפני המשפחה. בסופו של דבר כולם יצאו טוב מהסיפור. אבל הוא לא חזר על הבמה בעצם? הוא לא חזר? מורדכי רצה לחזור לבמה, ניסה לחזור, אבל אתה יודע, האירוע מתפתח, האירוע מתקדם, בסופו של דבר, הכל הסתדר בסופו של דבר, אבל מורדכי בסוף, תראה, מורדכי נתן שם הופעה מלאה בהתחלה. זאת אומרת, הוא חתך איזה כמה שירים בסוף, אני מניח שהוא יפצה את בעל השמחה, במידה ולא יהיו לו אורחים שישנו שם כמובן. כמובן, כמובן, אם המשפחה יסתדר, הוא יפצה את המשפחה ומה שצריך, אבל אתה יודע, כאילו מי שלא רואה את כל התמונה, זה יכול להסתער מאוד מאוד אגרסיבי ולא עובר מסך. אתה יודע, מורדכי ירד מהבמה בכעס. אז זהו, בדיוק, אנשים רואים סרטון של חצי דקה ולא יודעים מה הסיפור מאחורי זה, ואתה יודע, מפיצים והודעות ושטויות ושמועות.